סיכום על חלק יהודה א', שיעור 20, עמודים 1000 ממתת 1000 פלום. היום לא הוספנו הרבה מאוד ידיעות ממה שלמדנו קודם, רק בערנו קצת יותר את עניין החלל. מה זה חלל? אז למדנו שהגרון הזה, אנחנו רוצים לבנות את זעיר אנפין בעיבור. וזעיר אנפין בעיבור, שאנחנו מדברים עליו כאן, זה עיבור לצורך קטנות. אז לכאורה, לקטן אין ראש ממש. כמו ילד קטן, אין לו ראש. כל הראש שלו משמש רק לגוף. כשהוא נהיה גדול, יש לו ראש. מה התפקיד של ראש בגדלות? לחבר אותו לעולמות עליונים. ילד קטן לא מחובר לעולמות עליונים. ילד קטן מחובר רק להתפתחות שלו לקיום גשמי. האם אין לו, הוא לא מדבר עם מלאכים, והוא לא רואה רוחות ומלאכים, והוא לא נביא? לא. זה סתם סיפורים של אנשים. הוא קטן. הוא קטן, אפשר להגיד גם אכזרי, כך אומר הארי הקדוש, שהוא קטן זה אכזרי. מה זה אכזרי? מה שמעניין אותו זה רק מה ייתנו לו. אבל הוא ילד טוב כזה, נכון? חמוד. חמוד, אבל חושב רק גם עצמו, גם חתולה היא חמודה. אבל זה נקרא שאין לו מוכין. כי מה עושים מוכין? מוכין אמורים לקשר אותי לעליון, יש גם אנשים בני 50 ו-60 ו-40, שאין להם ראש. כל הראש שלהם עובד בשביל הגופניות שלהם. זה נקרא שהם קטנים. ראש בגובה הגוף. דומה לבהמה. אז מה, תינוק דומה לבהמה? מצד הראש, כן, אין לו ראש. הוא רק חגת נאי. ובכל זאת אני רואה שיש ראש לתינוק. גילה עובר גם, באולטרסאונד רואים שיש לו ראש. וכשהוא נולד גם לקטן, ראיתם פעם ילדים הולכים ברחוב בלי ראש? יש להם ראש. אפילו נחמדים. אבל הראש שלהם, המוחין בפנים חלולים. זה ראש חלל. מה זה הכוונה ראש חלל? לא חס ושלום להגיד דברים לא טובים, אבל כל הראש שלהם הוא בחינת גרון. זה מה שהוא בא לספר לנו כאן. מה זה בחינת גרון? חלל. עכשיו הוא נותן לנו את הטעם. מה הטעם? שכל מה שראש יכול להיבנות זה מחגת. והחגת באבא ואמא, שצריכים לבנות מהרחם שלהם, מאבא ואמא, צריכים לבנות את כל האיברים. הם בונים את כל האיברים מהנהי של אריך אנפין. מה זה נהי של אריך אנפין? נהי בקומת חוכמה. אז כאשר באו לבנות את זעיר אנפין בעיבור, אז בנו אותו בעיקר מבית 30 תחתונים של נהי. כמו שלמדנו בשמוע א', שמוע א', אמנם למדנו שיש לו גם ראש מיסוד העתיק, ושליש, שזה הכתר שלו, משליש תחתון תפארת דעריך, שזה החוכמה שלו, ומהיסוד זה בינה. ורגע, אבל פה אני רוצה להעביר משהו. ג' הבחינות האלה הם רק בפוטנציאל למה שאחר כך הוא יצטרך לחדש בעיבור ב'. אין לו באמת את הבחינות העליונות האלו. יש לו אותם? הרי אין לו ראש, הוא קטן. אחרת הייתי מוליד אותו כבר גדול. אני רואה שאני לא מוליד אותו גדול, אני מוליד אותו קטן. מה ההבדל בין קטן לגדול? אני צריך לעשות לו עוד דיבור בשביל גדלות. אז איך הוא נולד? בעיקר עם חגת נהי. ממי הגיעו החגת נהי? משליש אמצעי דנצר ושליש אמצעי דעוד. שליש תחתון דנצר ושליש תחתון דעוד. מבית השלישים התחתונים. אז מה עם השליש העליון? אומר, מהשליש העליון, באמת ממנו נעשו שני דברים. א', נעשו מנצח והוד שעלו למעלה. נעשו בית דדים, שמנצח נעשה דד ימיני, ומאוד דד שמאלי, פחות מתוק משם החלב,
אז הדת הימני והדת השמאלי, הם נעשו משליש עליון. ומה עם היסוד? היסוד שעלה למעלה, ממנו הייתי מצפה שיהיה ראש. הוא אומר, אתה צודק, יהיה ראש, אבל הראש הזה מהיום אנחנו נקרא גרון. כי הוא לא ראש אמיתי, הוא לא ראש של חוכמה. הוא ראש כמו של בינה. ראש של בינה זה דומה לראש דרך חנפין, שהוא רק חוכמה, אבל הוא הוציא את בינה מחוץ לראש, ונתראה כמו ראש של בינה, כמו אבא ואמא בעולם הצילות. אותו דבר כשאני בונה עכשיו בתוך הרכב. עכשיו אנחנו בונים את הרחם, אנחנו בונים את הרחם, לצורך קטנות. אמרנו אם כך, שהוא נבנה מיסוד התבונה, יסוד הבינה, סליחה, אני בונה לו את הראש. עכשיו, איך הראש הזה ייראה? הוא ייראה רק כגרון. וביסוד התבונה, סליחה, יסוד החתך, מה אני אבנה? את החסד, גבורה ותפארת. ומיסוד התבונה אני אבנה את הנצח, הוד, יסוד ומלכות. אבל מרגע, פה אני הייתי מצפה שיהיה חוכמה בינה ודעת. אז אומר לך, החוכמה שאתה בונה פה למעלה, הכתר והחוכמה הם רק בכוח. הרי אני, אין לי ראש ממש בתוך העיבור. והגרון הוא נקרא חלל. בעצם הראש שמשמש למצב הקטנות הוא רק חלל. למה? כי כשהוא יוולד למטה, זירנפין בקטנות, פה זירנפין בעיבור, איך הוא יוולד בגדלות? רק חגת נהי. זה מצב של קטנות. כך הוא יוולד. אז אם הוא נולד רק במצב הקטנות, אז איזה ראש יש לו? הרי אני רואה בכל זאת שיש לו ראש. אז כל הראש שלו, כל הראש שלו הוא רק חלל. מה זה חלל? כמו גרון. זה לא שיש לו רק גרון. כל הראש שלו הוא במדרגה של גרון. מאיפה המדרגה של הגרון? זה מסביר לנו מהיסוד של השליש עליון דנאי, שהיה צריך לעלות למעלה ולא עלה, אבל נשאר ממנו רושם, והרושם הזה נקרא חלל, ממנו נעשה הגרון לבניית הזירנפין במצב הקטנות. זאת אומרת, ככה בנינו, ככה בנינו בתוך הרחם את זירנפין. ועכשיו כשאנחנו מבינים שככה בנינו את זירנפין, אז יותר קל לנו להבין מה צריך לקרוא איתו בהמשך, כי בהמשך הוא צריך לגדול לאט לאט. איך נגדל אותו? נגדל אותו על ידי כך שניתן לו עוד התפתחות. אבל איזה התפתחות יהיה לו? שמהחלל הזה ומהכתר וחוכמה שהיה לנו פה, נצטרך להכניס אותו לעיבור, לסדר את הכתר וחוכמה והבינה האלה להיות ראש של גדלות, רק אחרי שניתן להם איזשהו תיקון בעיבור ב', אז אני אוכל שיהיה לו ראש. ולכן אני קודם כל צריך שיצא החוצה, יהיה ביניקה, אני אבנה לו את הראש הזה, ואחר כך הוא יוכל להיוולד למצב של גדלות. זה מה שלמדנו היום. עכשיו, אם נחשוב על זה כהשקפה, אז כשאנחנו באים לחשוב, אז השאלה על מה אתה רוצה לחשוב. האם אתה רוצה לחשוב על איך לחבר את הדבר לעליון, או איך לפעול אותו, איך לקיים אותו. אם אתה רוצה לחשוב רק איך לקיים אותו, זה האירור שלך, כל הראש שלך הוא רק חלל. אבל אם אתה רוצה לבנות ראש לפני שיש לך קיום, ראש גדול, איך לחבר אותו לעליון? רגע, קודם כל תקיים אותו.
אם אתה לא מקיים אותו, אתה לא יכול לחבר אותו לעליון. סיכום בנקודות. סיכום נקודות של חלק י' א', שיעור 20, עמודים 1000 עד 1000 נ'. נקודה ראשונה. כאשר זעיר אנפין נבנה בכל איבריו על ידי נהי דאריך, הוא נבנה בעיקר מבית שלישים תחתונים דנאי. בית שלישים תחתונים דנאי. הבית שלישים אולי תכתוב דלת שלישים, שלא יחשבו שזה רק שליש תחתון. לא, לא, גם לא טוב דלת שלישים. בית שלישים תחתונים דני, זה בסדר. לא. בית שלישים תחתונים דני, שליש אמצעי ושליש תחתון דני, מהם נבנו. הלאה, נקודה הבית. היות ואנו מדברים על עיבור א' שהוא לצורך הקטנות, ובקטנות הוא נולד רק בחגת נהי, יוצא שאין לו ראש. ובכל זאת אנו יודעים שגם לעובר, אפילו שבעיבור א', יש ראש. אם כך, תהינו מהו הראש שיש לו בעיבור, וכן כשנולד למצב של קטנות. נקודה הבאה. הראש שיש במצב העיבור נקרא גרון, שהוא בא ממקום החלל שנוצר משליש עליון די יסוד, שהיה צריך לעלות לראש, שהיה צריך לעלות לבחינת חגת ולא עלה, והרושם שלו נקרא חלל. ומהרושם הזה נעשה בחינת גרון לעובר דזעיר אנפין במצב הקטנות. נקודה הבאה. כדי שהראש של זעיר אנפין יצטרך לגדול, נצטרך לאחר שנולד לתת לו עוד עיבור לצורך גדלות. גם עיבור זה יתחלק לעיבור לגדלות לצורך כלים ועיבור לגדלות לצורך התלבשות עוד בכלים, כשאת זה נלמד בעזרת השם בהמשך. עד כאן היום, תודה רבה.